מחפש רכב חדש? אל תצא ילד. היכנס לאתר אוטו החדש ומומחי אוטו יעזרו לך להחליט נכון וחינם. אפשר גם להתקשר? אפילו עכשיו, אוטו, מקבוצת מאקו. אז עוד לא נרגענו מהשקת האסקלייד החדש, והנה אנחנו מקבלים את הבייבי אסקלייד. הקדילאק XT4 החדש. ה-XT4 הוא הדרך של קדילאק למשוך קהל צעיר יותר, והוא חדש לגמרי. מנוע חדש, מרכב חדש ומולטימדיה חדשה לחלוטין. יצרניות היוקרה אוהבות להציג קהל צעיר ככזה שמתרגל יוגה בבוקר, גולש בצהריים, אבל בתכלס, הורים צעירים דואגים בעיקר למקום במושב האחורי ובתא המטען. גודל בקטגוריה הזאת זה דבר מאוד חשוב, ו-XT4 רוצה לתת יותר מהמתחרות, המרצדס GLA, אאודי Q3 ו-BMW X1. יותר מרווח ויותר מקום בתא המטען. ונוכחות וגודל זה שם המשחק, וה-XT4 נראה הרבה יותר גדול ממה שהוא באמת, אבל תראו כמה הוא נראה מסיבי. הפנסים האלה שלקוחים מה-S-Clade, הגריל המסיבי הזה, טיפה יותר גבוה ממה שהוא אמור להיות, האלמנט העיצובי שלקוח מה-ATSV נותן יותר ספורטיביות, והחלק האחורי שמשלים חוויה מאוד יפה, תא המטען גדול לקטגוריה, 637 ליטר, אבל זווית ההתנה היא שטוחה וקצת גבוהה. בואו נראה איך היא מבפנים, אבל רגע, אפשר להתניע אותה מרחוק. הדבר הראשון שאני שם לב אליו הוא שאין פה את התחושת וואו הזאת שיש לרכבי יוקרה חדשים, אין פה תאורה פנימית מיוחדת, אווירה יותר רגועה, אבל מצד שני קלאסית. יש פה איכות חומרים טובה, איכות ההרכבה היא טיפה פחות טובה, אבל יש פה המון עושר וגם שיפרו דברים. לדוגמה, כל הבקרות הדיגיטליות שיש בדגמים האחרים של קדילאק התחלפו פה בבקרות מכניות. הכל נורא נגיש, נורא קל. מערכת המולטימדיה חדשה לחלוטין ועובדת פשוט מעולה. תראו כמה היא מהירה, כמה היא נוחה לתפעול וכמה היא אינטואטיבית. ויש פה המון פיצ'רים קטנים ומגניבים שעושים את ה-XT4 למשהו יותר כיף. יש פה מצלמה למראה שנותנת לך זווית ראייה יותר רחבה. אפשר לפתוח את השער בבית שלך עם כפתור. ויש אפילו חיבור מהיר לטלפון דרך טכנולוגיית NFC. המרווח מאחור טוב לירכיים, מעט צפוף לראש, ושלושה אנשים יהיה להם מעט צפוף פה. אז יש פה מנוע טורבו חדש, קדילאק הולכים להשתמש בו בעוד כמה רכבים שהולכים להיות מושקים בקרוב. 237 כוח סוס, 9 הילוכים, יורד לגלגלים הקדמיים או הנעה כפולה, והתוצאה פשוט מצוינת, מפתיעה אפילו. יש כוח כמעט על כל קשת הסלד, הגיר עובד מצוין, לא מתבלבל. נוחות הנסיעה פה טובה, יש פה מערכת מתלים חדשה עם בקרה אלקטרונית שעוזרת להתאים את הקושי של המתלה לתנאי הדרך. זה עובד טוב. ה-XT4 נוחה ברוב המקרים, גם בשיבושים גליים על הכביש המהיר, גם בשיבושים יותר קשים, ואנחנו נוסעים פה בכבישים מאוד משובשים. נראה שעם ה-XT4 לקדילאק יש אחלה אס ביד. הוא מרווח, הוא נוח, הוא עשיר באבזור, הוא נוסע מעולה, בהחלט אלטרנטיבה אמריקאית מעולה למתחרות מגרמניה. עכשיו ברשותכם, אני הולך לתרגל קצת יוגה.